חדשות ספורט, יום שני, 12 בדצמבר. היום ינהל המחזור ה-13 בליגת העל במשחק בין ביתר ירושלים להפועל באר שבע. ואלה הם התוצאות בליגה שהיה השנה שעברה במפגשים בין הקבוצות. בסיבוב הראשון ניצחה הפועל באר שבע בחוץ 3-1 את ביתר ירושלים. במשחק הגומלין ניצחה הפועל באר שבע בסיבוב השני 2-1 את ביתר ירושלים. במשחקי הפלייאוף העליון, בסיבוב הראשון של משחקי הפלייאוף העליון, ניצחה הפועל באר שבע בחוץ 2-0, ובפלייאוף העליון במשחק הגומלין ניצחה הפועל באר שבע גם כן בתוצאה 2-0 בתאריך 9 במאי 2016, ואת השערים כבשו ברדה ואובן דקות 78 ו-83. אז היום 21:00 הפועל באר שבע מול ביתר ירושלים, ביתר ירושלים מול הפועל באר שבע, 21:00 שידור ספורט 5. המשחק במושבה בפתח תקווה, נקווה שיפסקו אנשי הרדיוס האלה, ונקווה גם שבכפוף לזה תיפסק גם האלימות בספורט, שתיפסק כבר האלימות בספורט והקריאות הגזעניות. אנו מגנים את כל האלימות בספורט ואת הקריאות הגזעניות האלה, ואנחנו מאוד רוצים שהאלימות בספורט תיפסק לעד ולנצח נצחים. אתמול במחזור ה-13 שהיה, הפסידה הפועל חיפה 2-4 למכבי תל אביב. 2-4 הפסידה הפועל חיפה למכבי תל אביב. מכבי תל אביב ניצחה בחוץ אתמול 4-2 את הפועל חיפה. להפועל חיפה כבשו ללה וחנן ממן דקות 51-71 בהתאמה. למכבי תל אביב כבשו דור מיכה, אופק פישלר, שער עצמי, גל אלברמן, קיארנסון, דקות 34, 39, 79, 88 בהתאמה. אתמול נפרדו מועדון ספורט אשדוד ומכבי פתח תקווה בשוויון 2-2. למועדון ספורט אשדוד כבש חן עזריאל דקה 20, ובגריץ' דקה 94. למכבי פתח תקווה כבש את צמד השערים גידי קניוק דקות 17 ו-71, בסיום שוויון 2-2 בין מועדון ספורט אשדוד למכבי פתח תקווה. וזאת צמרת טבלת ליגת העל. במקום הראשון הפועל באר שבע 31 נקודות במשחק חסר, שהיום יהיה כאמור ביתר ירושלים מול הפועל באר שבע. במקום השני מכבי תל אביב 24 נקודות. כדורגל. היום הוחלט לאשר את הקפאת ההליכים של הפועל תל אביב. וכמו כן, הוחלט בינתיים לא להפחית להפועל תל אביב נקודות. הדיון הבא יהיה בתאריך 11 בינואר. נקווה בעזרת השם שהפועל תל אביב תפתור את הבעיות הכספיות האלה ושהכל יסתדר. זה מאוד חשוב לכדורגל הישראלי שהפועל תל אביב תפתור את כל הבעיות הכספיות האלה ושהכל יסתדר בעניינים הכספיים האלה. ונקווה שהיא תצא מזה מחוזקת בעזרת השם, הפועל תל אביב. כדורגל. כדורגל, הגרלת הליגה האירופית. נקבע שהפועל באר שבע תשחק מול בשיקטש הטורקית. בהגרלה, ככה היום נקבע. בהגרלה השתתפו 32 קבוצות, זה שלב עם 32 קבוצות, והפועל באר שבע הוגרלה לשחק מול בשיקטש הטורקית. בשיקטש הטורקית שיחקה השנה בליגת האלופות וסיימה מקום שלישי. סיימה מקום שלישי בשלב הבתים של ליגת האלופות, ולכן הודחה מליגת האלופות. המפגש הראשון בין הפועל באר שבע לבשיקטש שיהיה באצטדיון טוטו טרנר, תאריך 16 בפברואר.
תאריך 16 בפברואר, 16 בפברואר, באצטדיון טוטו טרנר בגומלין, לאחר שבוע בטורקיה, וגומלין, לאחר שבוע בטורקיה, הגומלין כאמור יהיה בטורקיה. היום הייתה הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות. היום הייתה הגרלת שמינית גמר ליגת האלופות, ואלה המשחקים שנקבעו. ארסנל מול ביירן מינכן. אני חוזר, ארסנל מול ביירן מינכן. אתלטיקו מדריד מול לברקוזן. אתלטיקו מדריד מול לברקוזן. ברצלונה מול פריס סן ז'רמן. ברצלונה מול פריס סן ז'רמן. דורטמונד מול בנפיקה ליסבון. דורטמונד מול בנפיקה ליסבון. יובנטוס מול פורטו. יובנטוס מול פורטו. לסטר מול סביליה. לסטר מול סביליה. לסטר מול סביליה כאמור. מונקו מול מנצ'סטר סיטי. מונקו מול מנצ'סטר סיטי. ריאל מדריד מול נפולי. המשחקים הראשונים יהיו בתאריכים 14-15 בפברואר, וגם המשחקים הראשונים יהיו גם בתאריכים 21-22 בפברואר. משחקי הגומלין יהיו 7 ו-8 במרץ ו-14 ו-15 במרץ. משחקי הגומלין יהיו 7 ו-8 במרץ ו-14 ו-15 במרץ. כדורסל. הליגה הישראלית בכדורסל. אתמול הפסידה מכבי חיפה 68-73. אתמול מכבי חיפה הפסידה 68-73. אני חוזר לתוצאה, 68-73. 68-73, מכבי חיפה הפסידה למכבי ראשון לציון. מכבי חיפה הפסידה למכבי ראשון לציון. ניצחון חוץ למכבי ראשון לציון על מכבי חיפה ברוממה חיפה. מכבי ראשון לציון ניצחה בחוץ את מכבי חיפה. 73-68. ואתמול כאמור, אתמול בנוסף כאמור, הפועל ירושלים הפסידה להפועל אילת. הפועל ירושלים הפסידה להפועל אילת 81-92. 81-92, הפסד להפועל ירושלים מול הפועל אילת. היום בליגה הישראלית בכדורסל, שידור ספורט 5 פלוס, ספורט 5 פלוס. שעה 8:15 בערב. מכבי תל אביב מול גלבוע גליל. מכבי תל אביב מול גלבוע גליל. נחזור לכדורגל, תוספת לנאמר בסרטון זה. כאמור, הפועל באר שבע תפגוש את בשיקטש בשלב בו משתתפות 32 קבוצות. מפגש מפורסם שהיה בין קבוצה ישראלית לבשיקטש היה הפועל חיפה מול בשיקטש במוקדמות ליגת האלופות בשנת 99. היה הפועל חיפה מול בשיקטש במוקדמות ליגת האלופות 99, ואז הפועל חיפה הדיחה את בשיקטש. הפועל חיפה הדיחה את בשיקטש במוקדמות ליגת האלופות בשנת 99. במשחק הראשון בטורקיה בתאריך 28 ביולי 99 נפרדו בטורקיה בשיקטש והפועל חיפה בשוויון 1-1. בדקה 76 ג'ובאני רוסו העלה את הפועל חיפה ליתרון 1-0, ובשיקטש השוותה בסוף המשחק. בסיום שוויון 1-1 בטורקיה בשיקטש מול הפועל חיפה מוקדמות ליגת האלופות. ובגומלין היה 0-0, ובגומלין שבוע אחר כך בתאריך 4 באוגוסט 99 היה 0-0. ובזכות שערי חוץ הפועל חיפה עלתה לשלב הבא והדיחה את בשיקטש. ובזכות שערי חוץ הפועל חיפה עלתה לשלב הבא והדיחה את בשיקטש. מוקדמות ליגת אלופות שנת 99. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.